שלום חברים וחברות, נעשה עכשיו שלוש תנועות של ריקודי ברטון שנקראות תנועת שעון, תנועת סוס וטוויסט, ונחבר ביחד. בואו נרקוד. רגל ימין קדימה, רגל שמאל קדימה 12, ימינה 3 וחוזרים ל-6. אם יש לנו כאן שעון על הרצפה ואנחנו עומדים בספרה 6 ומתחילים באמצע, ליצור אמצע, שעה 12, שעה 3, חוזרים לשעה 6. שוב, קדימה, קדימה, הצידה, אחורה. זה שעון. ומתלבשים על זה תנועת כתפיים. כתף קדימה ואחורה, קדימה, אחורה. ומחברים ביחד. אמצע 12, 3, 6. אמצע 12, 3, 6. הופ. עכשיו כאן אותה תנועה. ואנחנו נעשה עכשיו על הקצות אצבעות, אותו דבר. קדימה, קדימה, הצידה אחורה, קדימה, קדימה, הצידה אחורה. אמצע של שעון, 12, 3, 6, על קצות אצבעות. אופ, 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 אופ. רגע. מתחילים, על קצות אצבעות. Как повстанет. Оп. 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 Кам. Кам. А сейчас она в новом хилим ласот. שטוח של אגם. אופי. על קצות אצבעות. Кадима, рахмотим.
Wow.